אז היי גייז, מה קורה? איזה כיף, העונה האהובה עליי בשנה הגיעה מבחינת הערוץ שלי, שזה העונה של התחפושות לפורים. כמו כל שנה, השנה אני בוחרת להשקיע בתחפושות שהם קלים יחסית ליישם בבית, שאפשר לעשות אותם באמצעות איפור, כי זה מה שאני מכירה וזה המומחיות שלי. ולא רציתי לעשות השנה תחפושות שהם יותר מדי קשים, כי אני יודעת שיש כאלה שמסתכלים על המדריכים האלה ביוטיוב ואומרים וואו זה מהמם, זה מושלם, אבל כאילו תכלס אני לא אעשה את זה לבד, אני מפחדת לעשות את זה לבד, אני לא אלך ויקנה את כל החומרים האלה. אז ניסיתי לייצר לוקים שהם כמה שיותר בסיסיים ושכל אחת בעצם יכולה לעשות בבית עם בגדול המוצרים שיש לה בבית, אולי לקנות פאה או כמה אקססוריז. את הכפפות אני קניתי, אבל אפשר לייצר אותם עם גרביונים צבעונים ופשוט לגזור אותם. אז אני היום זמרת פופ משנות ה-80, ואני יכולה להגיד לכם את האמת, אני מתה על זה, לא בא לי להוריד את זה, אני יש לי עוד פגישות היום ולא בא לי להוריד את זה. כמה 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 קמיליאן. די אשלי, את לא באמת זמרת. ללוק צבעוני שכזה, אני ממליצה להתחיל קודם כל עם העיניים, כי זה יכול ללכלך. אני מתחילה עם בסיס לבן על כל האפף. אם יש לכם את הג'מבו פנסל של ניקס הלבן שכולם משתמשים בו, אני ממליצה גם עליו. פשוט לא מצאתי את שלי, אז השתמשתי במייקאפ מוצק לבן של מק. ובעצם אני מניחה את זה על כל האפף שלי, כי אני רוצה שהפיגמנטים של הצלליות יהיו הכי הכי חזקים והכי נועזים שאפשר. שנות ה-80. אז אני לוקחת צללית צהובה, ואני תופחת את זה קודם כל, כי אני רוצה באמת שזה יתפס כמה שיותר חזק. אז אני רק תופחת את זה, אני משתמשת במברשת The Finally Faux של AWB Makeup, ועכשיו אני עוברת לצללית ורודה, כתומה, קורלית, דומה קצת לסוודר שאני לובשת, ועם מברשת The Slim Shader אני תופחת גם את זה, כי אני רוצה שזה ממש ידבק ויתפס לבסיס הלבן, שיהיה כמה שיותר עוצמתי. אני מציינת היום את המברשות שאני משתמשת, כי קיבלתי לא מעט פניות על הסברים על המברשות שלי, עכשיו שזה נמכר בשופרסל, אז אני אדבר, כאילו אני אגיד כל פעם איזה מברשת, כדי שתראו מה אני עושה עם כל מברשת. אז בעצם את הצורה ואת הזווית אני מושכת החוצה. בשנות ה-80 מאוד אהבו צלליות שנמשכות אל עבר הרכה, לא משהו מוקפד, לאו דווקא הדבר תמיד הכי מחמיא, למרות שבתכלס הצורה הזו מחמיאה, אז I take that back, זה כן היה מחמיא, זה פשוט היה מוגזם. אני חוזרת לצללית הצהובה ובעצם מטשטשת את המעבר שביניהם, וזה מייצר לי מין מעבר כתום כזה יפה. אני ממשיכה לטשטש פשוט כלפי מעלה בחלק הפנימי של העין, ליד גשר האף אפשר להגיד, ואז אני עוברת לצללית ורודה שהיא פחות קורלית, היא פשוט יותר פוקסיה, ועם זה אני בעצם ממשיכה לטשטש, ואני מאשנת בעצם את כל הצלליות האלה החוצה, אני מטשטשת אותם והופכת את כל המראה הזה למאוד מאוד גדול. אני מעבר לשקע שלי ועולה מאוד מאוד גבוה וממש מתחת לגבה, אבל אני משאירה את זה נקי, תכף תראו מה נעשה שם, אבל אני לוקחת את העיפרון הלבן הזה ובעצם שמה שם בשביל לתת את ההערה הזו, ההערה לעצם הגבה, מבלי לשים שם צללית כל כך. אז אני משתמשת בעיפרון הלבן, מטשטשת את זה, ואז אני שמה את העיפרון הלבן גם בתוך קו המים, זה מאוד מגדיל את העיניים, זה משהו שעשו הרבה בשנות ה-80, וזה גם משהו שמומלץ לעשות גם היום, אם אתם רוצות טיפה להגדיל את מראה העיניים שלכם. ואז אני לוקחת קצת מסיר איפור, ואני מנקה גם את מה שנפל, וגם מחדדת את החלק החיצוני של העין. ולכן לא הייתי צריכה כל כך לדאוג שטשטשתי בהתחלה, כי ידעתי אני באה ומנקה את זה אחר כך. אני לוקחת מסקרה צבעונית, מסקרה בגוון טורקיז, מצאתי את זה במגירה שלי, שלחו לי את זה נראה לי בקיץ מאסנס ולא ידעתי מה לעשות עם זה אף פעם, אז הנה מצאתי מה לעשות עם זה. בשנות ה-80 בהחלט שמו מסקרות צבעוניות, מסקרה כחולה הייתה סופר באופנה, ועכשיו אני יכולה לעבור על הפנים. אני משתמשת בפריימר המושלמת של מייבלין, ואז במייקאפ של True Match. אתם יודעים מה מצחיק? שאני פעם מאוד מאוד אהבתי את ה-True Match, ותוך כדי צילום הסרטון הזה, פשוט לא אהבתי אותו. אני חושבת שפשוט הוא ישב אצלי יותר מדי זמן במגירה, וכנראה שבגלל זה זה נהיה כזה כבד ורואים את זה קצת על הפנים.
והוא לא חיסה מספיק טוב, אז כן, שימו לב שאם יש לכם מייקאפים שיושבים במגירה יותר מדי זמן, אולי צריך להחליף אותם אם אתם כבר לא אוהבים את הפיצויים, כי זה לאו דווקא שאתם לא אוהבים את המייקאפ, זה פשוט הוא מתחיל להשתנות שהוא יושב הרבה זמן במגירה. אני לוקחת את הקונסילר של נארס, המט, ובעצם עושה הערות מתחת לעיניים, מסתירה את הנקודה, את הנים שלי על האף, ואני מקבעת את הכל עם פודרה. עכשיו אני עוברת למברשת The Big Fluffy. המברשת הזו היא באמת גדולה ועברירית, ואני משתמשת בה ללא צלליות בכלל. היא ממש טובה לעזור לכם לטשטש פשוט דברים. אפשר להשתמש בה עם צלליות ובלי. אני אוהבת אותה מאוד בלי צלליות, רק לטשטוש. בשנות ה-80 הגבות היו מאוד מאוד בושי, מאוד מבולגנות. תחשבו כזה ברוק שילדס ומדונה בשנות ה-80. אז כזה הלכתי על הקו הזה ופשוט ציירתי את כל השערות כלפי מעלה, ואז הברשתי אותם כלפי מעלה, אז קיבלתי אותם עם ג'ל יותר כהה מהגבות שלי כלפי מעלה. כן, כי אהבו בשנות ה-80 גבות דומיננטיות ומבולגנות כאלה. ריסים מלאכותיים, בחרתי ריסים בגדול הכי מכוערים שיש לי, כי בשנות ה-80 היו ריסים מלאכותיים, אבל הם לא היו יפים. אז בחרתי כאילו באמת את הריסים הכי מכוערים שיש לי. ואז אני בעצם חוזרת לצללית הברודה כתומה הזאת, מטשטשת את זה על קו המים התחתון, בעצם קצת פחות על קו הריסים התחתון, ומאשנת את זה גם כלפי חוצה, מחברת את זה לכל מה שקורה בחלק העליון של האפף, וסוגרת את זה עם המסקרה הטורקיז הזו. זה מה זה מגניב, האמת שמה זה הופתעתי לטובה, המסקרה של אסנס הצבעונית ממש מלאה צבע, הרבה פעמים לא רואים את הצבע, פה היא ממש מלאה צבע, אז מעניין אותי אם הם עושים מסקרות צבעוניות בצבעים אחרים. אני מנקה את הפודרה מהפנים שלי, ועכשיו אני יכולה לעבור לסומק. סומק ורוד, בולט, חזק. בשנות ה-80 לא כל כך עשו הערות והצללות, פשוט עשו הצללות עם סומק. שמו סומק מאוד חזק, מאוד ורוד, על עצמות עלי חיים, משכו את זה ממש עד אחורה, מאוד חזק, מאוד בולט. וזה משהו ששוב, כאילו על פניו כרגע אני אומרת זה לא מחמיא, אבל בתכלס, אם נדבר על זה, זה כן מחמיא, כי זה סוג של הצללה, אבל כן, האיפור של היום יותר מחמיא, בוא נגיד ככה. מסיימת את הלוק עם אודם פוקסיה, הכי פוקסיה שיש לכם, הכי ורוד מסטיק שיש לכם, זה הכי 80s. ובגלל שהלוק הזה הוא לא רק איפור שנות ה-80, אלא גם זמרת פופ שנות ה-80, אז המורות מאוד אהבו בשנות ה-80 כאילו להדביק את כל הכוכבים ונצנצים ודברים כאלה על הפנים, אז עשיתי את זה באמצעות דבק ריסים, וככה בעצם סיימתי את האיפור. אז אפשר להוסיף לזה כמובן פאה, אפשר לעשות פאה צבעונית, זה גם יהיה מגניב. אני דווקא רציתי ללכת על משהו שמזכיר לי באמת זמרות משנות ה-80, והרבה פעמים הם באמת צבעו למין אדום חזק כזה, ותמיד השיער היה מאוד מאוד נפוח ומנופח וכל מיני קוקיות מוזרות וצבעוניות, והרבה פעמים היה חוסר סימטריה בצבעים, אז לכן עשיתי אחד ככה, אחד ככה. הוספתי באמת את העגילים, ונשלים עם הלק. נפח עוד את השיער, שזה מספיק מנופח. רואה את עצמי ככה, והכי בא לי בעולם פשוט לשיר Girls, they wanna have fun. Oh, girls, just wanna have. זהו, תוסיפו מיקרופון ליד, ו... עכשיו הפכת לזמרת פופ משנות ה-80. I just died in my arms tonight. אני לא אעשה לכם את זה, אני לא אעשה לכם את זה, די. אני לא אעשה לכם את זה. אתם פה בשביל האיפור, לא בשביל הכל. זהו, זה התחפושת שלי היום. אם אהבתם את התחפושת ואת הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק, כי זה מאוד מאוד עוזר לי ואני מאוד מאוד מעריכה את זה. ואנחנו ניפגש כמובן עם עוד כמה רעיונות לתחפושות, אז stay tuned, לא לשכוח ללחוץ subscribe, כאן. רואים? רואים את זה? הפרצוף שלי? זה הדרך שלכם להירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים. והנה עוד סרטון מהפלייליסט שלי לפורים, שיהיה לכם בכיף, חג פורים שמח, love you all, ביי!